התפרדנו, דיברנו על על הנושא הזה של התופעה שהעדים מעידים ולא תמיד יודעים על מה הם מעידים, מה כתוב שם בדיוק. אז התחלנו לדבר קודם כל על הנושא של באמת הקריאה. אז דיברנו על זה שקודם כל לכתחילה ודאי לכול עלמא יש חיוב שיקראו בעצמם העדים את השטר לפני שחותמים. דיברנו מה קורה לעניין בדיעבד, אז ראינו שאם שתי עדים יקראו שניהם, אז מחלוקת, ואם אחד קרה, אז יותר גרוע, ואם אף אחד לא קרה, באמת אין שום צד להגיד שאוהב מה שהם חתמו, חוץ מי, יש ועד השח, שאם הם שיערו מה כתוב וחתמו נכון, אז זה מחלוקת השח לעצמה, שיכול להיות שבדיעבד זה כן יועיל, כי אחרי הכל התבייר, העדות שלהם הייתה עדות אמת. עכשיו נתקדם לראות מה קורה בקריאת הכתובה, שיש את המנהג הזה שיש מישהו שמקריא את הכתובה לפני כולם. האם נאמר שזה דומה אולי קצת לנושא של סבא דדיינים בפני ברקנה? אז יש הגאות אשר איתי שכתוב בשם הזו כתוב בכתובות שלנו חותמים העדים על פי שלא שמעו הקריאה. אז יש פה הגאה של הכנסת הגדולה, הוא אומר לו לא שמעו הקריאה זה לא טוב, אלא אף פי שלא קראו, גם מההמשך, איזשהו מהטעם שהוא כותב, זה נראה לפעלת הטעם הזה למתי לא קראו. וטעמה משום דקראו חכמי הקהל, והיא קיימת את הציבורה לשקר ולחזור בקניין וגם לקרות שקל, תפי מרב נחמן דקראו כאלה חתים משומם אתם. אז הגלת השני מחדש, מביא עוזרוע, שבאמת מה שקורה בפני ציבור, אז זה יש אמת, אז למרות שראינו אולי מחלוקת ראשונים, אפילו עם מועיל שתי עדים, אבל כל פנים אם קורה מפני הציבור, אז זה דומה ל... זה שאת אותה אימה, זה דומה לאימה הזאת של סבא דדיינים, ולכן מועיל הקריאה הזאת, בשביל שהעדים ששומעים את אותה קריאה, זה נחשב שהם קראו את זה. לכן ברביה, גם קורא כותב ככה, יש מקומות וכו', וגם הם חוששים העדים לקרוא את הכתובה קודם שחתמו, ותאמה שהרי קראו החכמי הקהל והיא קיימת את הציבורה לשקר ולחזור בקניין וגם לקרות שקר כדי אמין לפק ודגיטין לבנחמן קראו כמה וכו'. גם במודחי, רק שבמודחי שותה חידוש, במודחי כתוב ככה, ודווקא לבנחמן צפה לדיין דיית בהימטה. על זה סמכו חכמים שמניחים לחתום הכתובה אותם שאינם יודעים לקרות משום דיקה אימת הקהל ואיקה אימת הדציבורה. אז המודחי גם כתב את אותו רעיון, אבל הוא מוסיף שגם אגב מה שהקראתי זה על פי הגאות של הלמ"ס, שהוא כותב שקראו מצב את תביעת השם הקופנים זה הלשון הזה, אבל מה שמבוא כאן שגם היה אפשר לומר, כל אלה שאמרו יש אולי גם שרה נוספת שאולי לא הזכירו שאולי זה גם יותר דמי גלוי, הרי הם יודעים ברגע שהם יודעים לקרוא העדים בדרך כלל מה שלא קוראים זה סתם בעיקר לא יודעים לקרוא, אז אולי זה מוסיף לאימה, כי הבדל גלוי, הם יכולים אחר כך לקרוא ולראות שמה שקרה דקה זה לא בסדר, העדים בעצמם. אבל המודחים מוסיף, גם אם העדים לא יודעים לקרוא, גם אם העדים לא יודעים לקרוא בכלל, ואז זה נאמר מצד העדים עצמם, אבל עצם זה שאימה מהציבור, יש אימה מהציבור לקרוא בפני הציבור, דבר שהוא לא נכון. עכשיו, בדרכי משה הוא מביא בשם הזרוע, לפנינו אין לנו זרוע כזה, אולי מכון ירושלים החדשים אולי יש, אבל כל פנים מה שבדקתי בזמנו לא היה. אומר שבאמת הפעולה הזאת של, של אותם ראשונים זה לא עניין של לכתחילה, זה רק מכוח מנהג. הוא כותב ככה, וכתב הזרוע דנהגו עדים לחתום על הכתובה שקראו, שקראו תחת החופה אף על פי שלא שמעו עדים הקריאה ולאו שפי עבדי, מכל מקום, כיוון לנהגו נהגו ואין למחות באדם שלא לצילה על כתובות הראשונות. אז זה כאילו קודם כותב כאילו בשם, בשם הזרוע. והלשון הזה מובא גם כן ברמה, ברבה. אבל כל פנים אפשר לומר שמה שכותב זה בדיעבד זה בגלל שהוא מדבר אפילו לעניין איך שהם לא שמעו את הקריאה. אבל אם שמעו את הקריאה אז יכול להיות שזה כן נחשב לכתבילה, זה כמו סבא דדיין. עכשיו יש את הראש, הוא נשאל לעניין כתובה והוא כותב שמי שלא יודע לקרוא, אז אסור לו לחתום כי כמה להם כרשב"ג.
ורק החתימות הן מיותרות, שזה רק בשביל כבוד. זאת אומרת, יש שתי עדים החתומים שונה לשונה, שזה העדים ההלכתיים, אחר כך יש עדים לכבוד, אז זה כן אפשר. גם עדים כאלה שלא קרו. וזה מובא באמת בטור, בסימן ס"ו. אבל זה לא סתירה לדברי הראשונים, כי אפשר, יכול להיות שאפשר לומר שאולי במקום לא היו נוהגים שאחד מקריא בפני הציבור, אז אולי בגלל זה אומר שלא רשאים לחתום עד שיקראו בעצמם, כי לא באמת הייתה כזאת קריאה בציבור. אגב שזה לא פשוט, יש ראש במקום אחר, בפסחים כותב הראש, הוא כתב, יש מקומות שנהגו לקרוא את הכתובה כדי להשיג בין ברכת הנישואין לברכת הנישואין. אז יש שהיה מקומות, אבל עדיין אפשר להסתדר, להגיד שבסדר, אז הוא מדבר ברשות הראש, הוא מדבר על אותם מקומות שלא היו קוראים בציבור, לכן כתב שיש הכרח דווקא לקרוא. גם ברשות מלכת יצחק יש לו הכרח אחר לגמרי, לא מה שאנחנו מדברים כאן, כדי להגיד, הוא אומר, אולי בזמן הראש לא היה מנהג לקרוא כתובה ברבים. זה קודם מחמת הכרח אחר לגמרי. אולי עוד אפשר לומר בדוחק שדברי הראש זה עניין לכתחילה, אבל כמו שכותב עליהם, על כל פנים מה שנהגו נהגו, את אותו מנהג שעושים את זה בדיעבד הכתחילה, שכך עושים שהם קוראים את המגילה, קוראים את הכתובה בלי שהעדים בעצם ישמעו, או הכופנים לא יקראו את זה. ממש כותב פשוט הרש ופשוט הרש בשומר שהחזן מכיר את הכתובה, אבל צריכים שני עדים להסביר את הכתובה בעל פה, אבל הוא מדבר לעניין שהחתן לא מבין. גם שהחתן לא מבין, החתן לא מבין זה פרשה אחרת. זה סדרת שיעולים אחרת, מה קורה כשהחתן לא מבין. אבל אנחנו מדברים לעניין שהעדים לא מבינים, אז יכול להיות שגם ממש בהסכים שמספיק את ה... לא יודע שלא מבינים, כאילו שלא שמעו, אז יכול להיות שלא קראו, יכול להיות שמספיק שיש קריאה בציבור. עכשיו הרמ"א באמת גם בין אבן עזרא סימן ס"ו, גם בראש המשפט סימן מ"א, הוא מביא לדין העניין הזה של הגות השארים, אבל באמת זה לא ברור כל כך שאפשר ללמוד מזה לספרדים. כי סך הכל הרמ"א לשיטתו פוסק כמו הראש, שאם יש שתי עדים שקרו בפני העדים והם חותמים זה בסדר. אם יש לנו סיבות להגיע ל... העדים יש להם איזו שיבה להבין מה שכתוב בשטר על ידי ממצאים אחרים של אנשים אחרים, אז יכולים לחתום. אבל השולחן ערוך, מי יותר? הוא יחמיר כמו הרמב״ם, איך שהוא פילש את זה בכל שנים קצת הכופנים בדעת הרמב״ם, שלא מועיל אפילו שתי עדים. אז אצל השולחן ערוך זה עלה דרגה הנושא הזה של עד כמה אפשר להסתמך על אחרים בשביל לבוא ולחתום על השטר, ולכן זה לא כל כך פשוט שאפשר ללמוד ממה שכתוב בנמר. אגב ששייך, אפשר להגיד בסדר, זה שתי עדים, אבל גם הרמב״ם מסכים לגבי סחבק דיינה ורב לחמן, גם הוא מסכים, אז אולי באמת יכול להיות ששולחן ערוך גם מסכים, אבל זה פחות פשוט. וזה שהרמ"א הכיר, זה לא אומר שלפי השולחן ערוך גם כן ניתן להכיר. אבל יש טענה אחרת, שהרי לכאורה כל מה שכותב מה העניין הזה, שבעצם מסתמך על הגות השארי שמועיל את אותה קריאה בציבור, זה דווקא אם נוהגים, לא, דווקא לא כמו הרמ"א, אם נוהגים פה כמו, לא כמו אשכנזים היום, שבעצם הם חותמים עוד לפני הקריאה. אשכנזים נוהגים שהם חותמים את הכתובה עוד לפני הקריאה. אז לכאורה זה לא יעזור, ככה טוען, באמת בפשוט בית אבי. והוא גם מוסיף, הוא אומר, הראשונים, הרבה ראשונים כתבו שבשביל מה צריכים את הקריאה, בשביל להפסיק בין ברכת הנישואין וברכת הנישואין, בשביל מה צריך את הטעם הזה, תגיד טעם זה טעם, זה הכרח, הרי העדים רוצים לחתום בלי לקרוא. אז לכן הוא נשאר בצריך יום בכלל, מה? גם בספר כתובה כהלכתה שטרן. מה ההבדל אם העדים קוראים או שאחרים קוראים לפניהם? לא. הם רוצים לחסוך לעצמם את הקריאה, אז מה זה, מישהו אחר לא רוצה. למה צריך להטיח את כל הקהל? למה, כאילו, סתם ככה, אתה שואל שאלה, לפי הגאות השני שקריאת הקריאה זה בשביל זה, אז אתה אומר, זה בשביל זה הוסיף את הטעם שזה... כן, אבל לא קוראים, תכלס לא קוראים, זה הטענה, זה הטענה. כן, אבל אם שצד הבעיה שהם לא קוראים, קוראים את הדברים האלה, הם לא קוראים את בשביל הטעם, למה כתבו את הטעם אחר? זאת אומרת, לענות את השאלה השנייה, בסדר, אבל השאלה הראשונה עדיין בעומת, בעיניי נשארת,
השאלה הראשונה, שאומר שלכאורה, האם תכלס הם חותמים עוד לפני ששמעו את הקריאה, אז איך אפשר לסמוך על הקריאה בשביל הקריאה שלפניך, גם בספר תורה כהלכת השתדלין, הוא מציע את הקשייה הזאת, ולכן הוא רוצה להשאיר את המנהג מסיבה אחרת, אז נזכיר בעוד כמה שיעורים את העניין הזה. עכשיו, אבל מה שכן, לכאורה, זהו, אז עכשיו על אביה בעצמו, לכאורה זה לא, בהכרח שזה לא טענה, כי על אביה בעצמו, הוא כותב שהמנהג בארצו לחתום לפני הקניין, ובתוך ידי דיבור, הוא כותב את הרעיון הזה שנהגו באמת לא לדקדק שהילדים יקראו כי סומכים על הקריאה. אז בעל כורחנו צריכים להשב, כמו שכתב מרדכי על מרדכי, שהוא המקור הזה שקוראים בכלל, שחותמים עוד לפני הקניין, הרי כתוב וקניין למיני, כתוב בכתובה קניין למיני, אז איך אתם מעידים עוד לפני שראיתם שנעשה הקניין? אז הוא אומר לא, זה לא בעיה, כי העדים זה עוד מעט יעשו את הקניין. אז מה שהם עכשיו כותבים, ככה אומר מרדכי, מה שהם עכשיו חותמים על השטר זה לא נורא, כי עוד מעט זה יקרה, ואז הם יראו שזה לא קרה, מה שהם, על מה שהם חתמו, אז הם ימחו בזה ויגידו שלא מוכנים להשאיר את החתימה שלהם. לכן אומר דבר שיקרה עוד מעט, אפשר להעיד מראש ולעמוד, לבדוק באמת שזה נעשה, ואם לא נעשה אז למחות. לכן מועיל, זה החידוש של מרדכי, בשביל זה יש את המנהג של אשכנזים שבעצם הם בעצם חותמים עוד לפני שבכלל הייתה עדות. הם חותמים קניין למיני עוד לפני שזה... אבל אולי מסירת השטר לידו. אולי מסירת השטר לידו זה העדות. כשהם מביאים לו את החתימה שלהם. זה... עכשיו נגיע לזה, אבל זה פרשה אחרת. שוב. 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 לא כתוב ככה, לא כתוב שזה עשו. אז הקושייה הזאת השנייה של הבית אבי, אז מה זה אתם יודעים? אנחנו באמצע העניין הזה של ה... אז אולי אפשר לומר את אותו דבר, את אותו הרעיון הזה של מרדכי, לגבי הקניין למיני, אפשר לומר ברביעה עניין הקריאה של העדים, אגב שזה פחות, יותר מסובך להגיד את זה, כי אם זה עדות שקר, זה לא עניין שכאילו אחר כך יקחו. הם העידו על עיוור לגמרי, ואחר כך הם שמעו בכלל על מה העידו. אז יותר חמור מאשר שידעו על מה הם העידו, ואחר כך הם ראו שזה באמת קרה. זה יותר חידוש להגיד את זה, אבל כל פנים, אם אנחנו רואים שיש רעיון כזה שאפשר להעיד עוד לפני כן, ואחר כך להיות שזה... ואחר כך לקיים בעצם את החתימה למפרע, בעצם הדבר שהם לא מפרו על מה שהם חתמו, אז אולי אפשר להגיד את אותו רעיון בשביל הקופאים לשבת עליו, יא? וככה אגב באמת הייתי בספר הליכות הגר"א, מן הגר"א של משה שטיינבוך, שהוא כותב בבית השם בדרך הזו, גם בספר בתים לבדים הוא כותב יישוב כזה. עכשיו, שלמה זלמן אוירבך יש לו קונטרס תקנת הכתובה בכתב יד, שזה מובא בספר של מי שמחה, שהוא פוסק בפשטות ואפילו לא כמו הגעה של הכנסת הגדולה, שאפילו שהעדים בכלל לא שמעו אפילו, אז רשאים לחתום, אבל זה לעניין בדיעבד. יש ספר אשמח לב סביץ, שהוא באמת שאל, או כשהוא שאל את הרב חיים קניבסקי על ההלכה הזאת, אז הוא אומר שלא שמענו שיש כבדה שהצטרפו עדים לקרוא את הכתובה. גם בישוב של אגם מאיר הוא כותב שגם לבנים חשובים מאוד, כולם לא הקפידו שהעדים יקראו את הכתובה. ישות בשמה משה, שזה פסקים של הרב אלישיב, שכתוב ככה, אני שאל האם צריכים מידי הכתובה לקרוא כל הכתובה לפני החופה מילה במילה, והשיב שמספיק שיודע מה כתוב בתוכה ואין צריך לקרוא מילה במילה. עוד בהמשך להיכנס לפרט הזה, מה זה נקרא, יודע מה שכתוב בתוכה, והקופנים הם יודעים את מה שצריך להיות שם, זה יותר דומה לשח קצת. עכשיו יש, מצד שני יש ספר לזור חסידים, כותב בשם הגאון מפאפה שהוא היה מזהיר שצריך לכתחילה, צריך שהעדים יקראו בעצמם ולא יסמכו על מה שהחזן קורא בציבור. קצת בנימת החיים, לתקבל, מביא את העניין הזה. עכשיו, פעם שמענו מרב אזולאי, סיפר לנו שהשלב, כמו שמרדכי פיירשטיין, משה בת קברו, שהוא היה, הוא קצת, אתם מבינים בהלכה מראשי שיבות החיים, כי הוא היה חבר בקדושין. אז כשהוא מסדר קידושין, אז הוא מבקש מהעדים שיקראו את מילה במילה, ישבו בסבלנות ויקראו מילה במילה את הכתובה לפני כן, ו...
ושיגידו להם, יש איזה מילה שהם לא מבינים, שבואו להגיד לו שהוא יסביר להם מה משמעות המילה הזו. אז זה באמת, ודאי לכתחילה, זה מסתדר לכל הסוגיות שלהם. זה עדיין מוקדם, צריך להבין כל מילה. זה נראה, אחר כך נראה, לכל מילה עולה. לפי האם אנחנו סופרים על המולדכי, ככה... אבל בלאו הכי, בבקשה, כעניין המילים. בואו נגיד את הפריט. עכשיו, הקופנים דבי שער האחרונים, מי שאוהב אחרוני זמננו, אז נשקיד את זה בהמשך. הזכרנו כעת רק אלה שמתאימים לשלב הזה שאנחנו נמצאים. היה אנחנו בונים את העניין לאט לאט, אז מה שהזכרנו עכשיו מבחינת זמננו זה רק אלה שמתאימים לשלב הזה שאנחנו נמצאים כעת. בהמשך אנחנו נזכיר את השער שזה שייך לשלב מתקדים יותר. הקופנים לפי כל זה יוצא חידוש קצת, שיצטרכו לדדק באמת שה... קריאת הכתובה צריך להיות בציבור. שבא צריך איזה עשרה, משהו, אימה. אבל אם עשו איזה מצומצם, אפילו שאמרו טוב לשאר הברכות, אנחנו נחכה שיגיעו עשרה לשאר הברכות. אפילו שעכשיו עדיין לא יגיעו עשרה. אבל אפשר בינתיים לקרוא את הכתובה, לא, אפשר בינתיים לקרוא את הכתובה. צריך לקרוא את העשרה לקרוא את הכתובה בשביל שיהיה אימת הציבור. ובלבח יש גם סידור על השג, שהוא כותב שלכתחילה, מעמד הכתובה, קריאת הכתובה צריך להיות בפני עשרה. מה? מדרגים היום, זה נצטרך להגיע למה שאנחנו רואים בהמשך, כן, כן. היום מדרגים קטע נכבד, אז זה תלוי במה שאנחנו נגיד בהמשך, אם צריך ממש להעיד על הכל ממש, פתאום מרכזים, זה בהמשך. מה? על הסג אומר בלבח, כשקריאת הכתובה צריך להיות לפני עשרה, מה? אין עניין שלו, אבל לא קשור לראש השנה, כן, אבל אני אומר, זה בלבח יש דעה כזה, צריכים להמתין. עכשיו, אנחנו פנים עד כאן ראינו לעניין, כפי שאנחנו אמרנו, אנחנו בונים את זה לאט לאט. עד כאן ראינו לעניין הקריאה, על הטענה הזאת שהם לא קוראים את הכתובה. זה לעניין הזה, שראינו שקודם כל יש שוב לכתחילה, אם מועיל שתי עדים, ראינו אם מועיל עד אחד, מה קורה בדיעבד אם לא קראו בכלל, או קריאת בפני הקריאה בעצם בציבור, אם היא מועילה, לכתחילה או בדיעבד, אנחנו פנים היא מועילה. שהם הסתמכו על זה בשביל לחתום. אבל זה כל זה ראינו עד עכשיו לעניין עצם הקריאה. זה שצריך שתהיה קריאה. אבל עדיין צריכים להבין מה קורה לעניין אם הם לא מבינים. אם הקריאה הזאת גם כשהוא קורא בציבור והם שומעים, אז אם קראתם זה פרשנתא וזאתא, אז השאלה אם זה תופס דבר כזה. כי הם לא מבינים פשוט את במלואה את העניין. אז בואו נראה את הסוגיה שמה קורה מתרגמים, אם יש שתיים שמתרגמים, מה קורה באופן שמועיל להקריא בפני העדים, זאת אומרת סחלא דדיאנה, בפני רב נחמן או לפי הראש שתי עדים, הקופנים באופנים שמועיל או בגיטי, באופנים שכן מועיל שיקראו בפני העדים של החותמים, שיקראו להם את התוכן של השטר או של הגט, מה קורה כשהם צריכים גם לתרגם? אז יש רמב"ם בפרק הלבי מערכות גילושין, הוא כותב, העדים שחותמים על הגט צריכים להיותם יודעים לקרות ולחתום, אם אינם יודעים לקרות, קוראים בפניהם והם חותמים, והוא שיכירו לשון הגט. זה גם לשון של הסמ"ק. אז פשטות הלשון, משמע, שאפילו לעניין, אפילו שלעניין גיטין, אז מודה הרמב״ם שמועיל להכיר בפני עדי חתימה, ששניים קוראים, וזה אף על פי שלא יודעים לקרוא בעצמם, כמו שמפורש בדבריו, זה מועיל, אבל לעניין שיתרגמו בפניהם, אז זה כבר לא מועיל. וככה מדייק באמת בית יוסף באבן העזר, סימן קופלמית, ככה מדייק מהרמב"ם, אחר כך נראה מה בית יוסף כותב בחושב משפט, אבל כל פעמים ככה כותב באבן העזר, שמדייק ככה מהרמב"ם, שלא מועיל, שיתרגמו, אפילו שכן מועיל, קריאה בגיטין, אבל תרגום לא מועיל. והוא כותב שככה נראה באמת שהבין הטור, ואז מה? ככה כתב הבך גם כן בדת הרמב״ם. עכשיו קראת, אחר כך נראה את הספרה. הוא כותב מה המקור, אז המקור לפעמים מירושלמי, שכותב, הרב אמר, וכולי, אין עדים חותמים, אלא אם כן היו יודעים לקרות. זאת אומרת, לא ידעו לקרות את אותה שפה, ככה מוכרח בהמשך. אז שואלים על זה, מדיד הפליגה עליו, גט שכתבו עברית, ועידה ויוונית, יוונית ועידה עברית,
עד אחד עברי ועד אחד יווני, כשר. אז הקושיה, הנה אתה רואה שגם אם הם יוונים והגט בעברית או להפך, זה מועיל. אז מתרץ ירושלמי פתה לה כשהיו יודעים לקרות ולא יודעים לחתום. זאת אומרת, העדים ידעו לקרוא ולהבין עברית, אבל הם לא ידעו לחתום פשוט את הכתיבה, הם כאילו רק כתיבה יוונית או להפך. ואם היהודים את שניהם יחתמו באיזה מהם שירצו. אז לפי פשטות הדברים, רב מדובר אפילו באופן שמקרים ומתרגמים. כי הרי אם לא, זה פשוט שלא חותמים. אם הם, באמת הם לא יודעים, הם קראו בפניהם בשפה שלא מבינים, קראו בסינית, והם לא מבינים סינית, אז זה נידון, ירושלים לא מתחיל בכלל לדון, הם יכולים לפתור, זה פשוט. אלא מה, מדובר פה שתרגמו להם, שקראו ותרגמו, כי הרי הם... ואפילו אחי, אנחנו רואים... אז זה יוצא שלא לא יועיל, אז זה המקור, ככה בית יוסף מדייק מירושלמי גם כן, שנשמע שזה המקור של הרמב"ם. ועכשיו בית יוסף מסביר מה סברת העניין, למה אנחנו אומרים שקריאה מועיל בגט, כן? על כל פנים, לרמב"ם בגט, לפי הראש שתי עדים וגם בשטרות, על כל פנים, לקרוא בפניהם יעזור, אבל לתרגם בפניהם לא יעזור. אז מה הספרה? בית יוסף כותב הספרה, אבל הוא כותב דברים סתומים, אנחנו ננסה להסביר את זה. הוא כותב שאם הכינים מעצמם את לשון הגט, רק שלא יודעים לקרוא, אז הקריאה זה נחשב גילוי מילתא. אבל אם יודעים, אם לא יודעים את לשון הגט, אז מה שמתרגמים זה כי אין עד מפי עד. אז מה ההסבר העניין? אז מה שנראה להסביר כוונת בית יוסף, שתרגום הוא דבר שהוא מצריך שיקול הדעת מצד המתרגם עצמו. יש מילה, אפשר לתרגם קצת, השאלה מה מתאים, המילה הזאת מתאימה יותר למילה הזאת או מתאימה יותר למילה הזאת. לפעמים שני אנשים יכולים